במתחם תנובה, ממש בצמוד למגדלי עזריאלי, בין דרך נמיר לכביש איילון ודרומית לרכבת מרכז, החלה בנייתו של רובע תל אביבי חדש, שיכלול לא פחות מ-1,700 יחידות דיור ו-360 אלף מטרים רבועים של שטחי משרדים ומסחר, המתחלקים על 6 מגדלים. מה שמעניין פה זה המתחם. זה מתחם שהוא בעצם רחוב שלם, שמורכם ממבננים קטנים, שאפשר ללכת, שספגו השראה מהמטרופולינים הכי יפים בעולם, מפוטסדאמר פלאץ בברלין ועד לגרוב בלוס אנג'לס, דרך לונדון ופריז, ולנסות לייצר משהו עם ערך מוסף אמיתי לאנשים שהולכים לחיות במטרופולין תוסס מאוד, שיכול לענות לכל הצרכים שלהם. אנחנו קוראים לזה Live, Work, Shop, Enjoy. תגור, תעבוד, תהנה ותקנה. לב הפרויקט כולל כפר קניות פתוח ופארק ירוק מרכזי מעל חניון של כ-2,300 מקומות חנייה. מגדל המגורים המרכזי כולל 338 דירות הפרוסות על 50 קומות, כשהעליונה שבהן מגיעה לגובה של מגדלי עזריאלי הסמוכים. יש בניין משרדים מוגדר מאוד, טריפל-איי, משוכלל מאוד, בלי מרפסות, יעיל, קירות זכוכית. לידו בניין מגורים שנורא מתאים למגורים ולחיים העכשוויים, כיווני אוויר ומרפסות וכל מה שצריך. שניהם מופרדים, באמצע שלהם רחובות, פארק, מבנים קטנים של 3 קומות שאפשר להתהלך ביניהם, והפרדה היא מאוד מאוד ברורה. היזמים החליטו לקרוא לפרויקט מידטאון כדי להקנות לו ניחוח בינלאומי המזכיר את אזור גורדי השחקים והעסקים במרכז מנהטן, שכולל את הטיים סקוויר, ברודווי והסדרה החמישית. המידטאון שלנו לעומת זאת לא ממוקם בסמוך לסדרות רוטשילד, אלא מזרחית לדרך נמיר, לא בדיוק מרכז העיר. אבל אם נתעלם רגע מהשם היומרני, מדובר בפרויקט חשוב שיחבר בין המרכז התרבותי של תל אביב לבורסה של רמת גן, ועם קצת מזל יהפוך לשכונה חיה ותוססת. התוכנית העירונית מדברת על טיילת איילון בצד הצפוני של המידטאון. יש גשר מהמתחם שלנו בדיוק מאחוריי לכיוון שאול המלך, שאפשר יהיה ללכת ברגל ישירות מהבניין לרחוב שאול המלך אבן גבירול. מהצד השני לכיוון עמק ברכה, גשר שהוא גם פארק וגם כביש דו-מסלולי שהולך מעל איילון. יש תוכנית הרבה יותר גדולה אגב לעשות ממש פארק גדול מעל איילון, אבל לא הייתי רוצה לסחף עד שם ולהתחייב על משהו שאני לא אחראי לבנייה שלו. אז מי שרוצה לגור בשכונת המגדלים החדשה של תל אביב יוכל לרכוש על עצמו דירת 3 חדרים סטנדרטית במחירי פריסל של כ-2,200,000 שקלים, כשדירות 4 ו-5 חדרים יעלו החל מהקומה ה-37 כ-3.5 עד 5,200,000 שקלים. האכלוס, לפחות על פי התכנון, הוא בעוד 4 שנים מהיום.